קוראים לי ערן ואני לומד את סוגיית מזרח ירושלים. עיסאוויה היא חלק מהמכלול של מזרח ירושלים, אבל יש פה יוצא דופן אחד שהיא חלק מהמובלעת ההיסטורית של הר הצופים ויחד עם האוניברסיטה העברית. והכפר הזה שסגור כמעט מכל כיוון, האפשרות היחידה שלו שהייתה להתפתח, אולי אני לא מדייק ב-100%, הייתה דרומה למה שנקרא היום הפארק הלאומי של מורדות הר הצופים. כל הסיפור הזה הוא קשור בטבורו לאוניברסיטה העברית, שעל הפסגה של הר הצופים יושב הקמפוס למדעי, הפקולטה למדעי הרוח, לומדים שם פילוסופיה ולומדים שם משפטים, וכל יום מגיעים המרצים והתלמידים כאילו כלום, והאוניברסיטה העברית לא יכולה להמשיך להתעלם מהזוועה הזאת שקורית מטרים ספורים מתחתיה. וכשאנחנו מדברים על חרם אקדמי ומדברים על המחויבות ועל החשיבות של האינטלקטואלים, אני חושב שיש פה סטודנטים ויש פה מרצים, הדבר הזה הגיע הזמן שיתגלגל לפתחה של האוניברסיטה העברית, כי זה בעיה של האוניברסיטה העברית. אתם מרימים את הראש ואתם רואים את האוניברסיטה העברית מעל הכפר, ואולי אנחנו כאן, אני בוגר האוניברסיטה, יש פה מרצים ותלמידים, צריך הגיע הזמן לגלגל את זה לפתחה של אחת האוניברסיטאות הטובות בעולם, שנלחמת בחרם האקדמי ומדברת בזכות המוסר האוניברסלי וכן הלאה, ופה מתחת לאף של התלמידים מתבצע עונש קולקטיבי וסגר יום אחרי יום. אני חושב שאנחנו מפה צריכים לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה, לגלגל את זה לפתחה של האוניברסיטה העברית. דבר ראשון, צה"ל לבין האוניברסיטה העברית זה דוגמה מצוינת לשיתוף הפעולה שאפשר וצריך לקיים בין המערכות האלה. בצמרת, זה לא ביקור עד קל, רק באוניברסיטה העברית, זה אמירה משמעותית לחיל הרפואה, לאקדמיה, למקצוע הרפואה הצבאית, לאנשים האלה שמחויבים, אמירה, אתם חשובים, אנחנו זקוקים לכם, אתם העתיד של הרפואה הצבאית בצה"ל, ועל חשיבותה דיברת.